טוב רבותיי, בעזרת השם יתברך ניכנס ישר לעניינים. תורה שלנו כל כך עמוקה, כל כך רחבה, אי אפשר לעמוד בפניה. סודה מספיק, 100%. רבותיי היקרים, פרשת נוח, חוץ מכל הדברים העמוקים והנפלאים שיש לעמוד בכל תיבה ותיבה בפרשה הזו, כמו שעכשיו בשיעור לפני עמדנו על כמה דברים נפלאים, אבל אני גם צריך לפצות אתכם על שבוע שעבר וגם בעזרת השם. אז נקשר כמה פרשיות ביחד, ככה נרוויח. ישר כוח גדול, תודה רבה. השתבח שמו, בורא עולם. אז בואו נקשר כמה פרשיות ביחד ונרוויח בעזרת השם ביורים נפלאים. לא היה משהו מיוחד. זה לא היה ביטחונן. עיכוב. עיכוב ברוך השם, אבל בסדר. השתבח שמו. רבותיי, בואו אני רוצה להיכנס ישר לעניינים. אז יש לנו כוח, ככה. השם יתברך ברא את העולם ושם את האדם הראשון בגן עדן לעובדה ולשומרה. חז"ל אומרים לעובדה אלו מצוות עשה ולשומרה אלו מצוות לא תעשה. כולם שואלים מה זה מצוות עשה ומצוות לא תעשה, הרי האדם כבר היה מושלם. אז יש לנו ספר, קראנו לו יסודות קודש בפרדס התשובה, ושם בסוף הספר כתבנו קונטרס, כניסה לסתרי תורה דרך פרשת בראשית. שם דיברנו בארוכה, אבל המסקנה שכאשר לומדים בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, צריך לדעת רבותיי שאנשים לפעמים חושבים הנה זה ההתחלה. צריך לדעת שזה אמצע. לפני בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אז היה את מה שחז"ל אומרים במדרש, שהקדוש ברוך הוא היה בורא עולמות ומחריבן, ורבותינו המקובלים מעריכים בזה מאוד בכל סוד שבירת הכלים. אגב, גם חז"ל אומרים שאת התקעת דורות לפני שנברא העולם, אז כבר הקדוש ברוך הוא היה משתעשע בתורה הקדושה. אז אנחנו רואים שמה שכתוב בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה לא עכשיו ההתחלה, אלא זה ההתחלה של התיקון. אבל קדם לכך הרבה הרבה דברים, ובעצם כל תורת הקבלה מלמד אותנו בעיקר מה קדם לבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בשביל להבין מה צריך לעשות לאחר שברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מאוד חשוב רבותיי לדעת הדברים הללו, כמה התורה שלנו נפלאה וכמה אי אפשר לתרגם אותה לשום שפה אחרת, כי כל שפה אחרת שנתרגם את התורה מלבד אותיות הקודש של האלף בית שלנו, אז בעצם מחטיאים פה את הכוונה ואת המטרה. עושים את התורה רק פשטנית כזו, ובראשית ברא איך תתרגם את the beginning, ככה ראיתי פעם איזה חומש באנגלית בתחילה, ואנחנו יודעים שבראשית זה משהו אחר לגמרי. רש"י ראשון על הפרשה אומר שבראשית זה בשביל ראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ומה זה בשביל ראשית? אחד מהדברים זה בשביל ישראל שנקראו ראשית תבואתו. ולכן תראו דבר נפלא שספר היצירה כותב, שנעוץ סופו בתחילתו. מה המילה האחרונה בתורה? ישראל. המילה האחרונה שבתורה לעיני כל ישראל היא בעצם המילה הזו האחרונה, היא המילה שקדמה למילה בראשית. למה? כי כתוב בראשית ברא אלוהים. מה זה בראשית? בשביל ראשית. מי זה בשביל ראשית? בשביל ישראל. מה המילה האחרונה של התורה? ישראל. המילה האחרונה של התורה זה המילה שקדמה למילה בראשית. וזה הכוונה נעוץ סופו בתחילתו. סוף מעשה במחשבה תחילה. ישראל שאלו במחשבה. ולכן רק למילה בראשית יש כידוע 720 צירופים. כי הרי זה שש אותיות, שש אותיות אפשר לעשות 720 צירופים. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, דהיינו
בורא עולמות ומחריבן, עשה להם את התיקון. התיקון לא היה שלם בשביל שהאדם התחתון ישלים את התיקון ויהפוך להיות שותף לקדוש ברוך הוא במעשה שמיים וארץ. ולכן וישם את האדם בגן עדן לעובדה ולשומרה, לעובדה אלו מצוות עשה ולשומרה אלו מצוות לא תעשה, בשביל להשלים את כל הבירורים של הרפח ניצוצין. ובגלל זה כתוב ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, אז מרחפת אומר רבנו הארי, שעות הראשונה והאחרונה זה מת, ובאמצע זה רחף, שרחף זה אותיות רפח, וזה הרפח ניצוצין שנמצאים בתוך הקליפה שהיה צריך לברר אותם. בכל מקרה, האדם הראשון, לא ניכנס כרגע לסוגיה הזו, אבל היא סוגיה מאוד מאוד עמוקה, לא הצליח להשלים את התיקון, ולא רק זאת, אלא גם קלקל. ולכן היה צריך להיות מגורש מגן עדן, אל המקום אשר לוקח משם, בשביל לחזור ולתקן. וזה בעצם מה הכוונה לחזור ולתקן? אז ידוע רבותיי, שבאדם מקלקל מאיפשהו אחוז. איפשהו אחוז, שם הוא יכול לקלקל. אז מכיוון שהקדוש ברוך הוא לקח את האדם ויצר אותו מהעולם הזה, ולאחר מכן שם אותו בגן עדן. כך כתוב מפורש בפסוקים. אז אחרי שהוא קלקל, הוא קלקל מאיפה שהוא נלקח, הוא פגם בשורש נשמתו גם כן, ולכן היה צריך לחזור חזרה לעולם הזה בשביל לתקן. ואז בעצם היה תערובת גדולה של טוב ורע. צריך לדעת שאחר האדם הראשון, דור אחרי דור, חזרו וחטאו יותר ויותר. חוץ מהמעשה של קין והבל, שקין רצח את הבל, מעשה שלא יעשה, כל דמי אחיך צועקים אליי. היה עוד דור ועוד דור ועוד דור, וכל הדורות מכעיסים לפניו יתברך. כך אומרים חז"ל בפרקי אבות. 10 דורות כנגד 10 מאמרות שנברא העולם. ונוח, שזכה להיות איש צדיק תמים, היה בג' דורות בעייתיים. הדור הראשון זה היה דור אנוש, שהם הראשונים שחטאו וטעו בעבודה זרה. הדור השני זה היה דור המבול, הדור השלישי זה היה דור הפלגה. בגלל זה כתוב בתורתנו הקדושה, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, דורותיו לשון רבים, שבכל הג' דורות שהוא היה בהם, הוא זכה להישאר צדיק תמים, לפני השם יתברך. ובנוח תלו באמת תקוות גדולות. הוא היה אמור להיות נוח, הוא היה אמור להחזיר חזרה את הבריאה לתיקונה, לעשות את המעשה של האדם הראשון. מדרש שוחר טוב אומר מפורש, איש צדיק תמים, מדרש שוחר טוב, תהילים למדלד א', אומר, 3 צדיקים היו יסוד עולם. אדם הראשון, נוח ואברהם. כך אומר המדרש שוחר טוב. הזוהר הקדוש חלק ג' דף קופסה מחבב אומר שנוח נולד מהול. עד נוח אף אחד לא נולד מהול. זאת אומרת, אז אנחנו רואים שנוח הוא היה בעצם כלי מוכן להחזיר את הבריאה לתיקונה. כמו האדם הראשון שנולד מהול, ורק אחרי החטא, אז בעקבות זוהמת הנחש נוצרה העורלה, אז הוא עדין שגם נוח נולד מעול. אגב, יש היום כאלה שחושבים שיש תינוקות שגם כן נולדים מעולים. היום זה מאוד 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 נדיר, עד שכמעט בלתי נמצא. אלא מאי? פשוט מאוד, יש תינוקות שהעורלה שלהם במקום לחסות את הברית, היא נמצאת למטה. ואז הברית, האתרה, היא נראית מגולה. אבל לעולם יש את העורלה למטה. נפקמינה בזה שכותב החוכמת אדם, שכל זמן שיש את העורלה, אפילו אם היא לא חופה את האתרה, אלא היא נמצאת במקום אחר, התינוק נחשב ערל. ולצערי יש כאלה שחושבים שזה נקרא מעול, ואם אנשים שלא יודעים כל כך הלכה, גם לא עושים ברית לילד. בכל מקרה צריך לעשות עטפת ברית גם מי שנולד מעול, חיישין אנשם העורלה כבושי. אני מכיר איזה שהוא רב מסוים, שהוא גם כן מועל, מומחה, והוא היה פעם אחת באיזה ברית שהוא עשה, ואחר כך הוא נשאר עם המשפחה על הסעודה. אז הם דיברו שם ביניהם, הם אמרו, היינו בטוחים שלא נצטרך לעשות ברית. למה לא?
כי אנחנו במשפחה, אנחנו כמעט כולם נולדנו מעולים. הנה הוא, והוא, והוא, והוא. אמר להם, מה זאת? מה הפירוש? אבל לא עשיתם כלום? לא. אמרו לו, לא, נולדנו מעולים, לא צריכים. אמר להם, כולם בדיקה עכשיו, לקח אותם חדר צדדי שם בבית כנסת, בדק אותם. כולם רבותיי, הוא עשו להם ברית. אנשים בני 40, בני 50, ערלים. לא פשוט. לענייננו רבותיי, כאשר חז"ל אומרים שנוח נולד מהול, הכוונה נולד מהול ממש. הוא היה הכנה, היה כלי מוכשר לתיקון הבריאה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נוח זכה לעמוד בגאון נגד בני דורו שהרשיעו במשך 120 שנה, בנה את התיבה, היה ללאג ולקלס, ככה הגמרא מביאה במסכת סנהדרין בדף קח עמוד ב', שהיו אומרים לו, מה אתה עושה? הוא אמר להם, בונה תיבה. בשביל מה אתה בונה תיבה? יבוא מבול, ישטוף את כולכם אם אתם לא תחזרו בתשובה. אמרו לו לנוח, יבוא מבול, ישטוף את כולם, מה אתה מדבר? מה אתה מקשקש קשקושים? מה אתה מפחית האנשים? הם היו חזקים, היו בריאים, היה הכל אביב, הכל היה אנשים. אמרו, גם אם ירד מבול, אנחנו שוברים את התיבה ואתה איתנו ביחד, באותה צרה. טוב, אז נוח לא התייחס אליהם, והמשיך. כאשר הוא בנה את התיבה, היה צריך לברוא את העולם מחדש. ידוע רבותיי שהם עשו פירוד, הם עשו קלקול בשם הוויה ובשם אדנות, פגמו בייחוד הנפלא הזה של קודשא בריך הוא שכינתה, שעל ידי כך יורד השפע לעולם, ולכן הארץ הלכה ונשחטה, כמו שכתוב, ולכן כל המידות של הטבע זה היה לחזור ולעשות איחוד של קודשא בריך הוא שכינתה. איך? כתוב 300 אמה אורך הטבע, 50 אמה רוחב, 30 אמה גובה, ביחד זה 380. מה זה 380? רבנו הארי אומר שאם אתה עושה י' כ' ו' כ' וארבע אותיות של שם עדנות, י' א' ה' ד' ו' נ' אחר כך י', זה החיבור של שם הוויה ושם עדנות. אבל זה עדיין לא מספיק, זה 91. זה סוכה, זה עדיין לא מספיק. אומר רבנו הארי, בשביל לעשות איחוד, שיצא שפע לעולם, צריך לעשות הקאה. מה זה הקאה? אות מכה באות. אז י' כפול א' זה 10. אחרי זה ה' כפול ד' זה 20. 10 ועוד 20 כמה זה? 30. 30 אמה זה היה גובה הטבע. אחר כך ו' כפול נ' זה 300. זה 300 אמה אורך הטבע. אחר כך ה' כפול י' זה 50. זה 50 אמה רוחב הטבע. וזה בעצם המידות של הטבע. שזה י' כ' ו' כ' עם שם עדנות משולבים, שאות מכה באות. אמת ויציב. צריך לדעת רבותיי היקרים שנוח עשה את כל זה בתוך התיבה, היה ייחוד שם השם, היה שפע טוב שירד לתיבה הזאת, וזה היה כמו עולם בפני עצמו. ובגלל זה כל הארץ נשחטה, הקדוש ברוך הוא היה צריך להשחית את כל הארץ במשך 40 יום ו-40 לילה, ואם אתם זוכרים דיברנו פעם ב-40 יום ו-40 לילה על הסוד הזה של 40 יום, שכמו שבריאה נוצרת ב-40 יום, יצירת הוולד, אז גם למחות את העולם או את הבריאה צריך ב-40 יום. ובגלל זה אמרנו שבירושלמי במסרת תרומות בפרק ג' משנה י' כתוב שמה שבריאה בטלה ב-960. ואמרנו מה זה 960? אתה עושה 40 יום, כל יום יש לו 24 שעות. אז אם יש 24 שעות בכל יום אתה עושה 24 כפול 40, זה עושה 960 שעות שישנם ב-40 יום. וזה הכוונה שבריאה בטלה ב-960. וככה גם בריאה נוצרת, ובגלל זה יש גם 40 סאה במקווה, שבכל סאה יש 24 לוג מים. אז אם יש 24 לוג מים בסאה אחת, אז יש 24 לוג כפול 40, זה 960 לוג מים. ולכן גוי שמל ולא טבל, כאילו לא מל. על ידי שהוא טובל ויוצא, הוא יוצא בריאה חדשה. לא פשוט רבותיי. זה דברים נשגבים מאוד, בין אם זה בעניינים של גיור, בין אם זה בעניינים של טהרה. וזה הסוד של ה-40, ולכן גם המבול ירד על הארץ במשך 40 יום ו-40 לילה, כי היה צריך למחות את העולם וליצור אותו מחדש. אבל נוח ובני ביתו אכן נשארו, ונשארו בתוך התיבה, והתיבה הזאת הייתה מורכבת לפי המידות של ייחוד קודשא בריך הוא שכינתה. והוא זכה לעשות את זה. ואז הוא היה צריך לצאת מהתיבה ולבנות את העולם מחדש, זך וטהור.
עד כאן הכל טוב ויפה. אבל רבותיי, אחרי התקווה הגדולה שנתלתה בנוח, והוא עמד בניסיון הזה במשך שנה תמימה, 12 חודש, היה בטבע עם כל החיות, כל הבעלי חיים, יחיל אותם, משקע אותם. כתוב במדרש שנוח לא ראה שינה בעיניו, לא ביום, לא בלילה. יש חיות שאוכלות בלילה, יש חיות שאוכלות ביום. חיה שאוכלת את זה, לא אוכלת את זה. יש חיה שהיא צמחונית, יש חיה שהיא טבעונית, יש חיה שהיא לא אוכלת ביצים, ויש חיה... או, זה חיה שלא הייתה נכנסת לטבע. רבותיי, צריכים לדעת, נוח התאמץ מסר נפש בשביל להחיות את כל הבעלי חיים בתוך הטבע. אגב, אתם מבינים גם שזה בדיוק היה תיקון להשחתה של דור המבול. כי דור המבול חושב כל אחד רק על עצמו. ולא רק שכל אחד חושב על עצמו, הוא גם לוקח לאחר. כי מלא הארץ חמס מפניהם. לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. לא היו עושים צדקה, לא היו עושים חסד. אתם יודעים רבותיי, צדקה וחסד, איזה כוח גדול ואדיר יש לצדקה וחסד, לבטל גזרה. מה זה צדקה תציל ממוות? יש ספר, תולדות יעקב יוסף. אם הוא לא היה כותב את זה, לא הייתי יכול להגיד. הוא אומר, התולדות יעקב יוסף, תלמיד של הבעל שם טוב, ביוסף עם פולנע, הוא אומר, כאשר בן אדם לומד תורה, הוא חייב להיזהר מאוד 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 שהתורה שלו תהיה תורה לשמה. שלא יהיה לו פניות זרות בתורה שלו, שלא יתכוון להתגאות בתורה שלו, כי חס וחלילה יכול להתקיים בו, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי ותישא בריתי על פיך. ולכן חייב להחזור בתשובה שלמה לפני שהוא לומד תורה וכו'. הוא אומר, כל מה שהתירו לעסוק בתורה שלא לשמה, זה רק בגלל שמתוך שלא לשמה יגיע ללשמה. אבל אם חלילה בן אדם יתקע ככה כל החיים שלו וילמד תורה שלא לשמה, וזה לא יביא אותו ללימוד תורה לשמה, לא יקבל על כך שכר. לא פשוט. אומר, כל זה בלימוד התורה. מה זה לשמה? לשמה בפירוש הפשוט, אני יכול להגיד לך, רבנו ארי, לשם ה' למתק את הדינים של ה', אבל לא, עזוב. בפירוש הפשוט לשמה, יש בורא לעולם, יש נבראים, יש גילוי רצון של הבורא מהנברא על ידי התורה, אני לומד את התורה לשמה, הכוונה לשם קיום רצון השם. לומד את התורה בשביל לקיים אותה, בשביל ליישם אותה, בשביל לעשות אותה הלכה למעשה. זה נקרא שהוא לומד תורה לשמה. לא בשביל לקבל כבוד, ולא בשביל כסף, ולא בשביל שום דבר אחר. עכשיו צריכים להבין ולדעת רבותיי, כל זה בלימוד התורה. אבל בנתינת צדקה, אומר התולדות יעקב יוסף, שאפילו אם באדם נותן צדקה על ידי נגיעה אישית, על ידי פנייה זרה, הוא לא נותן צדקה לשמה. הוא נותן צדקה בשביל שיחיה בני, בשביל שיזכה בה לחיי העולם הבא, בשביל סיבות כאלה ואחרות. רחמנות. אומר רבנו יוסף מפולנה, שגם הצדקה עולה. ודאי שיש מעלות, מעלות, מעלות לצדקה. ודאי. אבל גם אם הוא נותן את הצדקה בשביל דברים כאלו ואחרים, סוף סוף נתת את הצדקה. סוף סוף אותו עני קנה אוכל ואכל, ומלהיות רעב הוא נעשה שבע. הצדקה עומדת לך. מצדקתו. גם טוב, מצוין. בניו, יכול למה משנה. מה, בגלל שהם הבנים שלו הוא לא צריך לדאוג להם? עד הרבה. ולכן רבותיי היקרים, צריכים להבין ולדעת, צדקה גמרא מפורשת בשלוש מקומות, גם מסכת ראש השנה דף ד', גם מסכת בבא בתרא בדף י', וגם מסכת פסחים בדף ח'. כתוב שם מפורש, הנותן סלע לצדקה על מנת שיחיה בני, על מנת שיזכה בלחיי העולם הבא. הרי זה צדיק גמור. צדקה, גם אם באדם נתן עם פניות זרות, נחשב לו. בגלל זה אומר הרב דבר נפלא, אומר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. אנחנו בדרך כלל מסבירים את זה, שהכל כל יעקב, דהיינו כאשר נשמע קול של תורה בבתי מדרש, אין הידיים ידי עשיו. אבל הוא מסביר עכשיו בכיוון אחר. הוא מסביר הכל, כאשר אתה לומד תורה עם הקול שלך, אתה צריך שיהיה לך כל יעקב, אתה צריך שיהיה לך תורת אמת, כמו יעקב אבינו. אבל ידיו, מתי שאתה נותן צדקה עם הידיים, אפילו אם יש לך ידיים של עשיו, גם מתקבל לרצון. ככה הוא כותב, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו.
התולדות יעקב יוסף בפרשת קדושים, אתה יכול לבדוק אותי. עכשיו, אשריך. אלה רבותי הדברים. עכשיו צריך לדעת, נוח מסר נפש, הלך, טרח, החיה כל הבהמה, חיה ועוף בתיבה, עשה והתעסק שנה שלמה, לא פשוט, בחסד. על ידי כך אמרתי, עולם חסד ייבנה, הוא תיקן את ההשחטה של דור המבול, שהם לא עשו חסד, לא עשו צדקה, ועוד היו גוזלים וחומסים אחד מהשני, אז הוא תיקן את הבחינה הזאת, ואז הקדוש ברוך הוא הודיע לו שהוא יכול לצאת מהטבעה בכבוד. בוא תבנה את העולם מחדש. אתה תהיה כמו האדם הראשון. אתה תהיה כמו האדם הראשון. נכון, היו לו שם גם את הבנים שלו, את החתנים שלו, אבל מאיפה הם באו? זה ממנו. כן? את הקלות שלו יותר מדויק. אבל זה בא ממנו. זאת אומרת, הכל זה יוצא חלציו. מה שכתוב, כתוב רבותיי דבר קצת מאכזב. כתוב, ויחל נוח איש האדמה ויתעקר. חילל את עצמו. איש האדמה, רש"י אומר, כמו שכתוב, איש נעמי, איש האדמה. זאת אומרת, נעשה איש האדמה, איש העולם הזה. ירד ממדרגתו הגבוהה והעליונה להיות איש האדמה. ירד רבותיי, נמוך מאוד. נטע כרם. האמת שהזוהר הקדוש כותב שהכרם הזה הוא לא פשוט. הזוהר הקדוש כותב שהכרם הזה, הרי הוא זרה אותו באותו יום, וגדל, ושתה, וישקר, והתגל. אומר הזוהר הקדוש שהוא ניסה לעשות את התיקון של עץ הדעת טוב ורע, למען דאמר גפן היה. חזק וברוך הגד, נכון, בן איש חי, שנה שנייה, פרשת בראשית בהקדמה. וצריך לדעת שגפן היה זה עניין של היין, אבל זה טוב ורע, זה יכול להיות יין המשמח, יכול להיות יין המשקר. כנראה שהיה שם איזה נגיעה קלה, כמו אצל הקדוש ברוך הוא מדקדק אצל הצדיקים, ולכן נכשל בדבר הזה נוח. וזה המעשה שהיה לאחר מכן, שחם ראה את ערוותו מגולה, והלך וסיפר בחוץ, יש אומרים סירסו, את נוח, סירס אותו. ולאחר מכן שם ויפת, הם אלה שכיסו את ערוותו. רבותיי היקרים, אם אתם תדקדקו, אתם תראו שנוח לא מדבר בכל הפרשה. הכל התורה מספרת לנו עליו. כתוב שהקדוש ברוך הוא מדבר אליו, כתוב שנוח הולך, לוקח, עושה. לא כתוב שהוא מדבר. בפעם הראשונה שהוא מוציא מילה מהפה שלו, שהתורה כותבת את זה, אתם יודעים מה המילה הראשונה שהוא הוציא מהפה שהתורה כותבת? ארור. זה המילה הראשונה. ארור כנען. עבד עבדים. יהיה. לך. זאת אומרת, המילה הראשונה שהתורה מספרת לנו שנוח הוציא מהפה, שכתוב בתורה, זה המילה ארור. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה בלימוד התורה לבדוק את הפעם הראשונה. זה בסוד ארור חדשה די בגבה. הפעם הראשונה זה בעצם מראה. זה מראה לנו את המהות של נוח, שהוא בעצם החזיר עוד הפעם את הכללה. ארור. הרי התורה התחילה בבית, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל שיהיה ברכה. א' זה ארור, ב' זה ברכה. זה תורה שבכתב. אתם יודעים שתורה שבעל פה גם כן. בש"ס המסכת הראשונה זה מסכת ברכות. רבנו חיים בן עטר, זכותו יגן עלינו, הוא כותב בהקדמה שלו לפירוש התורה, בעזר יוצר אורה, אפרש פירוש התורה לייחד את שמו הנורא. ככה הוא פותח, לייחד את שמו הנורא. זה כל מה שעניין את אור החיים הקדוש. הפסוק שמייחד את שם השם בעולם זה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד בגימטריה זה 1118. בראשית ברא עם שתי המילים זה בגימטריה 1118. בראשית זה 913, ברא זה 203, ביחד זה 1116, עם שתי המילים זה 1118. וזה בגימטריה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. והמשנה הראשונה בתורה שבעל פה של מסכת ברכות, ממתי קוראים את שמה בערבית? זאת אומרת, היא עוסקת בקריאת שמה. שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. זאת אומרת,
ומה אומרת שם הגמרא? למה התחיל בערבית? אומרת הגמרא, תנא כבריאתו של עולם. וירא ויהי בוקר. אז שימו לב, פה זה בראשית, זה ברכה, פה זה מסרת ברכות. פה זה עוסק ישר בקריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, פה זה מימדה קוראים את שמה בערבית. וירא ויהי בוקר, ערב ובוקר. הכל רבותיי, זה איחוד של התורה שבכתב עם התורה שבעל פה. עכשיו צריך להבין ולדעת, המילה הראשונה שנוח הוציא, כמו שאמרנו, זה המילה ארור, ואז בעצם הוא החזיר את העולם עוד הפעם כמו לאחרי החטא. מי שתיקן רבותיי, אני רוצה בעזרת השם יתברך שנקשר כמה פרשיות ביחד, כי אתם רואים שזה הכל השתלשלות אחת. אנחנו אומרים בדרך כלל אין מוקדם ומאוחר בתורה, זה בדרך כלל אומרים את זה בספר ויקרא, ספר במדבר, ספר דברים, אבל בספר בראשית אנחנו רואים שזה השתלשלות. מי שזכה רבותיי להתחיל להחזיר את העולם לתיקונו השלם והאמיתי, זה בעצם איתן האזרחי. אברהם אבינו עליו השלום, הוא רבותיי התחיל להחזיר את העולם, ואני רוצה שנעשה פה רגע סקירה מהירה, ואני אראה לכם איך אברהם אבינו מתקן את המעשים גם של האדם הראשון, גם את של נוח, ושרה מתקנת את העניין בחווה. עיקר הדברים, אני לא מתעטף בתלית שאינה שלי, ראיתי את זה בספר נפלא של הרב איימן, זכרונו לברכה, הוא היה רב בשכונת בית וגן, היה רב של בית כנסת הגרא, ויש לו ספר נפלא, חקרי לב קוראים לזה, ראיתי שם את עיקר הדברים מזה משם. קודם כל, האדם הראשון רבותיי גורש מגן עדן. אצל אברהם אבינו נאמר, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. צריך לדעת רבותיי שארץ ישראל זה בחינה של גן עדן. כך כתוב בפרשת בחוקותיי ויקרא פרק חבב י' ב', כתוב והתהלכתי בתוככם, והתהלכתי בתוככם, זה התורה מדברת על ארץ ישראל, ורשי אומר הטייל עמכם בגן עדן, ושם מדובר על ארץ ישראל הגשמית. ארץ ישראל זה בחינת גן עדן, צריך לדעת את זה. דבר שני, תיקון הרב, מה כבודו אומר? ירושלים לעילה או לעילה? איי, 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 איי. רק, אם הייתי מגיע שבוע שעבר, אז הייתי אומר לכם משהו מיוחד מאוד על ירושלים. עכשיו אני אגיד לך איזה ככה במשפט אחד, כי אני רואה שאתה סקרן. וזה טוב. כל המקודש מחברו, חרב מחברו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין ובמידת הרחמים. כמה שהדבר הוא יותר רם במעלה, השם יתברך מתנהג יותר במידת הדין. כמו שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. ככה רבותיי, זה בסוד עולם שנה נפש. עולם זה מקום, שנה זה זמן, נפש זה אדם. אז נפש זה כמו שאמרנו עם הצדיקים. שנה זה זמן, בעשרת ימי תשובה, כתוב בשולחן ערוך שבאדם צריך להיזהר אפילו בדברים שהם מותרים מעיקר הדין. למה? כי אתה נמצא בזמן יותר מעולה, צריך לדקדק יותר. והמקום זה בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מדקדק יותר. על כל מעשה הקדוש ברוך הוא נפרע יותר. וככה בירושלים יותר, וככה בהר הבית יותר, וככה בקודש הקודשים יותר, וחז"ל אומרים כל המקודש מחברו חרב מחברו. בשביל שבעתיד לבוא בתיקון השלם מציון מכלל יופי. ולכן ארץ ישראל רבותיי היקרים, שצריך לדעת, עד לפני 100 שנה רוב ככל ארץ ישראל הייתה מדבר שממה. הרמב"ן כאשר הגיע לפה לפני 850 שנה בקושי מצא מניין בכלל להתפלל פה בארץ ישראל. היום ברוך השם רבותיי רואים את ארץ ישראל בגלל התעוררות הרצון העליון, ובגלל שאנחנו מתקרבים לגאולה, ברוך השם, ארץ ישראל נבנית ופורחת יותר ויותר. כאשר מגיעים לירושלים, היא עוד יותר נראית כחרבה ביחס לשאר ישראל. אם תסתכלו על ישראל עדיין ביחס לעולם, עדיין. וכאשר מגיעים להר הבית או לקודש הקודשים, שם עד היום יש שם חמורים בהר הבית. ובעזרת השם יתברך, כמה שאנחנו רואים שהיופי והפאר והאדר נכנסים יותר לבפנים, יותר לבפנים, מהעולם לארץ ישראל, מארץ ישראל לירושלים, מירושלים להר הבית, ואז בעזרת השם עד התיקון השלם, אנחנו נראה רבותיי מציון מכלל יופי. ואנחנו קרובים ברוך השם.
עכשיו שימו לב, אברהם אבינו הגיע פה לארץ ישראל גן עדן. כאשר האדם הראשון היה בגן עדן, הקדוש ברוך הוא התיר לו לאכול מכל עץ הגן. פה אצל אברהם אבינו היה בדיוק הפוך, היה רעב. הרעב הזה זה היה בא לתקן את מה שהותר בעצם לאדם ראשון לאכול הכל, ולראות אם אברהם אבינו יערר אחרי מידותיו יתברך, ברוך השם לא יערר. ירדו אברהם אבינו ושרה למצרים. רבותיי היקרים, אתם יודעים חווה למה היא נתנה לאדם הראשון גם לאכול מעץ הדעת? לא יודעים. רש"י כותב כי היא פחדה שהיא תאכל לבד, תמות לבד, והוא יתחתן עם מישהי אחרת. אלא זה. ככה זה יפה? ככה יפה? מה אתה נותנת לו לאכול בשביל לא למות לבד? אז יש כאלה ששאלו אותי, עם מי הוא התחתן? אבל היא רק היא הייתה. אז אם היא תמות, נו, מה הבעיה? מה השאלה? ואם איפה היא נוצרה? ברא אותה. אז מה הבעיה? הקדוש ברוך הוא יכול לברוא עוד אישה. אז היא רצתה לתת לאדם הראשון לאכול, להרוג אותו! בשביל שהוא לא יתחתן עם מישהי אחרת. זה רש"י מפורש. רבותיי, צריך לדעת שכאשר אברהם אבינו ושרה יורדים למצרים, אברהם אבינו אומר לשרה, אמרינה אחותי את, למה ניטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך. זאת אומרת, שרה היא באה לתקן בדיוק את מה שעשתה חווה. חווה הייתה מוכנה להרוג את האדם הראשון בשביל האינטרס שלה, ופה שרה היא תמסור את עצמה בשביל להחיות את אברהם אבינו. לגבי כל הפרשה של לוט והאדם, אז הזוהר הקדוש אומר שלוט זה מלשון לטיה, זה היה חלק הרע של האדם. ולכן אברהם אבינו גירש את לוט מעליו, סילק את החלק הרע הזה, לוט בגימטריה, למד וו תת, זה יוצא בגימטריה 45, 45 זה אדם. הוא סילק את החלק הרע של האדם, תיקן את עצמו, ולמה הוא סילק את לוט מעליו? בגלל שהרועים של לוט עוד הפעם נכשלו בגזל. למה האדם הראשון גורש מגן עדן? בגלל הגזל, שהוא אכל מעץ הדעת שלא הותר לו. ואז ממילא לוט שחזר עוד הפעם על המעשה הזה של הגזל, אז אברהם אבינו סילק אותו. לעומת זאת אברהם אבינו כל כך היה זהיר בגזל, שאפילו את הבהמות שלו זמם אותם בשביל שלא ייכשלו. אם עושים אברהם בגימטריה קטנה, אתם תגיעו שזה 9. א' וב' זה 3. ר' זה עוד 2, זה 5. מם זה 4, זה 9. אדם בגימטריה קטנה, א' ד' מ', א' וד' זה 5, ועוד מם זה 4, זה 9. אבל בגלל שבכל מקום אנחנו אומרים, האדם הראשון, אנחנו מוסיפים ה', אז גם לאברהם נוסף אברהם, שזה בעצם האדם הראשון. וזה היה רבותיי תיקון נפלא, ואף על פי שהקדוש ברוך הוא גירש את האדם הראשון מגן עדן, הקדוש ברוך הוא המשיך לדאוג לאדם הראשון. ויעש לאדם ולשתו כותנות עור וילבישם. המשיך לדאוג להם. ככה גם אברהם אבינו המשיך לדאוג ללוט, אפילו אחרי שהוא גירש אותו. כך מדוקדק מפורש ברש"י על הפסוק בי' ג' ת' עם השמאל וימינה וכו'. ואחר כך גם אברהם אבינו נלחם בחירוף נפש, בארבעת המלאכים, בשביל להציל את לוט. ולאחר שהוא ניצח, אברהם אבינו קידש שם שמיים ולא לקח מהשלל, וזה היה תיקון לחמדה ולתאווה. מיחוד והצרוך נעל. עכשיו לגבי הנפש של חווה. חווה הייתה מוכנה להרוג את האדם הראשון בשביל שהוא לא יישא מישהי אחרת. שרה לעומת זאת, היא עשתה מעשה מעל הטבע. היא אמרה לאברהם אבינו, בוא נא אל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. זאת אומרת, היא הכניסה אישה אחרת לאברהם, אולי ייבנה ממנה. לא יאומן כי יסופר, וזה היה תיקון על זה שחווה רצתה לשמור את האדם רק לעצמה. רחל אימנו, כי צריך לדעת שהאבות והאימהות כולם, זה תיקון לאדם הראשון, רחל אימנו היא תקנה בשלמות את העניין של חווה, לא רק שהיא הכניסה אישה נוספת, אלא היא אפילו ויתרה על שלה ונתנה את הסימנים לאחותה. וצריך לדעת שמתי שרחל נתנה את הסימנים ללאה, היא עדיין לא ידעה שגם היא בסוף תתחתן עם יעקב. היא לא יודעת מה יהיה אחר כך. אפשר לדעת. אז זה היה תיקון לעניין הזה. עכשיו, ממילא אחרי שאברהם אבינו זיכך את עצמו כל כך, אז הקדוש ברוך הוא ציווה אותו לאחר מכן על הברית מילה, שזה להסיר את העורלה, שהמצווה הזאת של הברית מילה להסיר את העורלה, זה בעצם מראה שהנה התיקון חוזר לקדמותו. אברהם אבינו מחזיר את התיקון לקדמותו. עכשיו, כל זאת
זה של אברהם לאדם הראשון, ואני עשיתי את זה איתכם ממש בתמצות. איפה אברהם מתקן את כל העניינים של נוח? אז ככה, נוח, מה אמרנו המילה הראשונה שלו בתורה? ארור. ארור כנען. אברהם אבינו היה לו עבד כנעני, קראו לו אליעזר. אליעזר שהוא היה עבד כנעני, לבן, מתי שהוא הלך להביא אישה ליצחק, אז לבן אומר לו, בוא ברוך השם. ואומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש שמשמיים נתנו ללבן את המילים האלה בפה, שאכן אליעזר יצא מכלל ארור ונכנס לכלל ברוך. שואל הזוהר, מאיפה? מאיפה הכוח הזה לאליעזר לצאת מארור כנען להיכנס לכלל ברוך? מאיפה זה? מאיפה זה בא? אומר הזוהר, בזכות שאליעזר שימש את אברהם אבינו במשך הרבה שנים בנאמנות. דמשק אליעזר, דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים, אז בזכות זה הוא יצא מכלל ארור לכלל ברוך. וזה בעצם היה התיקון הזה של ארור כנען. נכון, שהבת של אליעזר ועדיין היו עבדים כנענים, בשביל זה אברהם אבינו לא רצה לקחת את הבת של אליעזר ליצחק, אמת ויציב. אבל בזכות אברהם אבינו יש פתח לעבדים כנעניים שיכולים להיות יהודים. איך? כתוב מפורש שאם יש עבד כנעני שעבר מילה לשם עבדות וטבל במקווה, אז הוא הפך להיות עכשיו חייב במצוות כמו של אישה. הוא כבר לא גוי, הוא יצא מכלל גוי והוא נכנס ממצע בין גוי ליהודי. הרי רבנו הארי בעץ חיים שער מבית, שער מבית פרק א', כותב שיש ממצע בין כל דבר ודבר. יש ממצע, יש לדוגמה בגדים ויש גוף, אז יש שערות. השערות זה שייך גם לגוף וגם לבגד. יש כאלה במקווה, יש להם סוודר שלם. חושב, צריך להוריד גם את הסוודר. לא, זה ממצע. את הממצע לא מורידים. רבותיי, יש ממצע בין כל דבר ודבר. יש יום ויש לילה, יש בין השמשות. יש גוי ויש יהודי, יש עבד כנעני. יש יהודיה ויש גויה, יש שפחה כנענית. יש איש ויש אישה, יש אדרוגינוס. גם איש גם אישה. וככה בין כל דבר ודבר. כל דבר ודבר. יש ספר תורה ויש איגרת, יש מגילת אסתר, שאומרת הגמרא שהיא נקראת ספר והיא נקראת איגרת. כל דבר ודבר. ממילא ברגע שיש עבד כנעני, שהוא יצא מכלל גוי והוא לא הגיע עדיין לכלל ישראל, לחזור אחורה להיות גוי הוא לא יכול. אבל להיות יהודי הוא יכול. גמרא מפורסמת, מסכת ברכות, דף מ"ז, על רבי אליעזר שהגיע לבית הכנסת והיו רק 9 אנשים והיה חסר להם אחד למניין, שחרר את העבד שלו והתחילו להגיד קדיש והתפללו במניין. למה? כי ברגע שהוא משחרר אותו זהו, זה יהודי גמור, חייב בכל המצוות. זה היה בזכות אברהם אבינו. עכשיו תראו דבר נפלא, כפתור ופרח. למה אליעזר זכה? תראו. התביל אותו לפני. מה אתה רוצה? תאריך? ביל אותו לפני. כן. צריך לדעת למה כנען קיבל את הכללה ארור כנען עבד עבדים יהיה לאחי. חם הוא סירס את נוח, בגלל זה נוח קילל את הבן שלו את כנען. למה חם סירס את נוח? אז כתוב בחז"ל שאחרי שהם יצאו מהתיבה, הם לא רצו, חם לא רצה שנוח יוליד עוד אנשים. לא רצה. חם היה לו מידה גדולה של חמדה. הרי אני שמעתי פעם בשם רבי מאיר אביחצירא, זכר צדיק לברכה, אמר מה ההבדל בין שם לבין חם. הוא אומר שם זה ראשי תיבות שונא ממון, וחם זה ראשי תיבות חומד ממון. הוא אומר זה ההבדל. ככה זה עובד. ולכן חם, הוא אחרי שיצאו מהתיבה, הוא אמר, טוב, מספיק יש לי את האחים שלי וזה חבל, אני רוצה לקחת את כל אסיה. חבל מה, אני צריך עכשיו להתחלק עם עוד אנשים? הלך וסירס את נוח שלא יוליד עוד ילדים. לא יאומן. אז הוא סירס את נוח שלא יעשה עוד פריה וריביה. זה חם. בגלל זה קיבל את הכללה ארור כנען. אליעזר עבד אברהם, מתי הוא אמר, מתי אמרו לו בו ברוך השם? מתי שהוא הלך להביא אישה ליצחק. זאת אומרת, חם קיבל את הכללה מתי שהוא מנה פריה ורביה.
אליעזר קיבל את הברכה בו ברוך השם, מתי שהוא הלך לקיים פריה ורביה. דהיינו להביא אישה ליצחק. נפלא מאוד. עכשיו צריך לדעת עוד דבר, שיש את ה... איך בעצם, בגלל שאנחנו כבר לפני הזמן, איך נוח בעצם הגיע לטעות הזאת של איש האדמה וכולי, אחרי שהוא עמד בחירוף נפש, 12 חודש, שנה שלמה, עמד בניסיון. למה קלקל בסוף? למה? יש בזה הסבר עמוק. אני אגיד לכם אותו ממש בקיצור. זה קצת בתורת נפש האדם. בסדר, רוצים להיות קצת ככה, נתעסק קצת בנפש האדם. יש מציאות שנקרא ניסיון אחרי הניסיון. מה זה ניסיון אחרי הניסיון? יש בחינה כזאת שבן אדם, רבותיי, לפעמים עובד את השם, באמת עובד את השם, עובד, לא שיחק, עבד את השם בחירוף נפש, ממש השקיע, התאמץ ועמל, ברוך השם, זמן שלם, סדר שלם, שנה שלמה, כמה שנים, עבד השם. עכשיו מגיע שלב מסוים שהוא בעצם סיים איזשהו תפקיד מסוים, סיים את המסכת, עמל עליה קשה מאוד, סיים, ברוך השם, כל מסכת יבמות, עכשיו עושה סיום, עדרן הלך. יש בחינה כזאת, רבותיי, עכשיו, היה לו ניסיונות במשך הלימוד שלו, להתבטא, להתעצל, היה לו ניסיונות, התגבר עליהם ועמל. לא התפתה לניסיון של הבטלה. אחרי שהוא מסיים את המסכת, אומר עדרן הלך, נכורה, הנה, עמד בניסיון, השלים את המשימה, כל הכבוד. כל הכבוד. עכשיו יש ניסיון אחרי הניסיון. איך הוא מתנהל עכשיו אחר כך? בדרך כלל אנשים אחר כך מחפשים קצת מנוחה. מחפשים קצת, טוב, תן לי, עבדתי קשה, עכשיו קצת בין הזמנים, עכשיו הוא מחפש קצת לנוח. נוח אחרי י' ב' שנה, מכילה, י' ב' חודש, שהוא באמת יום ולילה תורח בשביל הבעלי חיים והכל, ומתעסק בחסד, ונוח היה צדיק יסוד עולם, שיהיה ברור. אחרי שהוא יוצא מהטבעה, אחרי כל כך עמל ויגיעה, מה הוא עושה? כתוב, התעסק בנטייה, כרם, שותה כוס יין. כתוב ברבותינו בעלי המוסר, שלפעמים היצר הרע מחכה לאדם בסוף. היצר הרע מחכה לכוס יין הזאת. בוא תשתה. ואז מהכוס יין הזאת הוא מכניס אותו ליין המשקר, במקום יין המשמח, מפיל אותו מהמדרגות שלו. מפיל אותו. אצל אברהם אבינו, רבותיי, איפה הוא תיקן את זה? מה הניסיון האחרון של אברהם אבינו? 10 ניסיונות נתנסה. מה הניסיון האחרון שלו? עקדת יצחק, הנה כולכם אמרתם פה אחד. רבותיי, אתם יודעים שהרמב"ן אומר שאחרי העקדה, ואחרי שהוא מקבל את כל ההבטחות, ואתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת את בנך את ירידך ממני וכולי, והבטיח לו, ונתן לו, אברהם אבינו חוזר חזרה, מה הוא רואה שם? מודעות אבל, שרה אמנו עליה השלום נפטרה. בטח אברהם אבינו כבר חיכה בדרך, לספר לשרה את ההתגלות האלוקית שהייתה לו, את כל ההבטחות, כמה היא תשמח? אבל שרה נפטרה. ולא רק ששרה נפטרה, הוא לא מוצא אפילו חלקת אדמה לקבור אותה. לא מוצא, הוא צריך להתחנף, להשתחוות ולקנות בהון רב חלקת אדמה בשביל לקבור את אשתו. אחרי שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו שכל האדמה, שכל הארץ תהיה שלו. מתי שמשה רבנו עליו השלום בא לקדוש ברוך הוא ואומר, למה הראה אותה לעם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הראה לעם הזה, ועצה לא הצלת את עמך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, הלו, הלו, משה. והראה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שני ושמי הוויה לא נודעתי להם, אומר רשי הקדוש, כאשר אני הבטחתי לאבות באל שדי ושמי הוויה לא נודעתי להם, לא קיימתי את דבריי להם בחייהם. הם לא ראו את זה. הם לא ראו, כי אחרי שהבטחתי לאברהם אבינו את כל ההבטחות, הוא חזר חזרה, אפילו חלקת אדמה הוא לא מצא לקבור את אשתו, והוא לא ירר אחרי מידותיי. ואתה כבר מערר? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הזכיר למשה שאברהם אבינו לא ירר אחרי מידותיו גם אחרי הניסיון של עקדת יצחק. זה נקרא, רבותיי, מתי שאברהם אבינו חזר חזרה ושרה אמנו מתה והוא לא מוצא חלקת אדמה, זה נקרא ניסיון אחרי הניסיון. וגם שם אברהם לא ירר אחרי מידותיו, התברך והתנהל כרגיל.
אני עבד השם. לכל אורך הדרך עד יומי האחרון. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. פה זו הייתה, כן, בתחיל אורחים, אני אומר את זה, פה זו הייתה הטעות של נוח. שבן אדם חושב שהוא יכול לנוח גם בעולם הזה. לא. היום לעשותם, מחר, בעולם הבא לקבל שכרם. גם אם עמלת קשה כל חייך, בימים האחרונים של חייך, גם אתה לא נח ולא שקט. עד יומך האחרון, עד הנשימה האחרונה, עד הקיסטה דחיותה, מה שנקרא. וברגע שבאדם מחפש מנוחה פה בעולם הזה, פה זה הנפילה. תראו דבר פלא, עד היום, אצל אומות העולם, ואצל מי שמתנהג כמו אומות העולם, יש מושג כזה שנקרא פנסיה הרי. מה זה פנסיה? באדם עבד קשה כל החיים שלו. כל חודש חסכו לו כסף בצד. מגיע גיל מסוים, 67, 70, 65, לא משנה השאלה, איך הוא מצליח להוציא, ואז זהו, כבר לא עובד, מקבל את כל מה שחסכו לו. אצל אומות העולם, רבותיי, מה הם עושים עם הכסף של הפנסיה שלהם? הולכים, בזבזים, עוזרים, מתחילים לטייל, עושים כל מיני שטויות ועבלים, עושים החטאים. לעומת זאת, להבדיל מיני אלפי הבדלות, אצל אנשים שהם יראים וחרדים לדבר השם, אפילו בן אדם שהיה עמל כפיים ועבד כל החיים שלו, וחסך קצת כסף בצד, עכשיו מגיע גיל 60, 65, 67, מגיע פנסיה, עכשיו נפתח תוכנית חיסכון, מה אדם שהוא יראה השם באמת עושה? הוא סוף סוף בא לאיזה ראש כולל אצלו בשכונה, ואומר לו, תשמע, ברוך השם, עבדתי קשה כל החיים שלי, עכשיו אני יכול לשבת ללמוד, יש לי חסכונות, יש לי זה, בוא תסדר לי, תחברו אותה, תסדר לי, אני רוצה לשבת ללמוד. יושב, שומע שיעורים, הולך, מתמלא בתורה, אשרה ואשר חלקו. זה רבותיי אברהם אבינו. אז שם אצל אומות העולם זה נקרא בני נוח. אחרי שעובדים כל כך קשה, מגיע לי כוס יין. אצל אברהם אבינו רבותיי, זה אברהם אבינו מההתחלה ועד הסוף. לקינוח, אני רוצה להגיד לכם, אגב, נוח, זה שיש מרבותינו שדורשים אותו לגנאי, זה בגלל שהוא לא התפלל על אנשי דורו. פה רואים את זה כבר, זה מפורש, לא צריך אפילו להאריך בזה. אברהם אבינו מוסר נפש ומתפלל על אנשי סדום. אבל הכינוח, אני רוצה להגיד לכם רבותיי, שהיה עוד דבר שצריך לתקן. יש דבר פלא שרואים לכל חומש בראשית, שיש אחים, והאח הגדול מקנה באח הצעיר ורוצה להרוג אותו. יש את זה אצל ישמעאל, יש את זה אצל ישמעאל ויצחק, רואים שישמעאל רוצה להרוג כי מתלעלע וכולי, ולכן שרה אמנו אמרה לגרש את בן העמה, גרש את העמה ואת בנה. איך? כן, העמה, בסדר? רגע, היא נתנה והיא גם גרשה, מה קרה? אם השם נתן והשם לקח, גם היא. עכשיו, זה דבר אחד. לאחר מכן, אחרי יצחק וישמעאל, מה יש לנו? יעקב ועשיו. אותו דבר. עשיו הגדול, יעקב הקטן, עשיו רוצה להרוג את יעקב. לאחר מכן, אצל הצדיקים, שבטי יה. מה אנחנו רואים? יוסף הקטן, הם הגדולים, וגם כן מחפשים לפגוע בו ולהרוג אותו. מה, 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 מה הדבר הזה? למה הדבר הזה חוזר על עצמו כל כך הרבה בספר בראשית? רבותיי, כל בן אדם צריך לשאול את עצמו את השאלה הזאת. ראיתי דבר נפלא. מכיוון שבראשית הבריאה, כמו שאמרנו שהאדם הראשון היה צריך לתקן את המעשים שלו והוא עדי נוח, אז מכיוון שבראשית הבריאה גם היה קין והבל, ורבנו הארי כותב שכל הנשמות הם שייכים לקין ולהבל וכולי, מתחלקים בסוד הזה, אז לכן מכיוון שקין הוא הגדול, קינה בהבל הצעיר והרג אותו, היה חייב לתקן את זה. מה עשה השם יתברך בשביל לתקן את זה? הביא בתוך הבתים של האבות והאימהות שלנו, הביא סוגיות כאלה. הביא ישמעאל ויצחק, אבל ישמעאל לא תיקן את זה. אם ישמעאל היה מוותר ליצחק והיה אומר לו, יאללה בסדר, אתה ויצחק יקרא לך זרע, יכול להיות אתה מתקן, לא תיקן. לאחר מכן עשיו ויעקב, לא תיקן. אצל השבטים, לא תיקנו. שמה לקראת סוף, סוף ספר בראשית, יש קצת, מתחיל התיקון. מתי? א', מתי שראובן מציל את יוסף. שמה מתחיל התיקון. שראובן הבכור מציל את יוסף, מתחיל התיקון של קין והבל. אבל לא נשלם. למה לא נשלם? מכיוון שראובן היה לו בזה גם אינטרס קטן. שהחלומות התקיימו וכולי.
לאחר מכן אצל מנשה ואפרים התיקון יותר נשלם, שהנה מנשה ואפרים, מנשה הוא הבכור, אפרים הוא הצעיר, כן, מנשה הבכור, אפרים הצעיר, ואנחנו רואים שמנשה לא מקנה באפרים, שותק, וזה היה תיקון, אבל עדיין זה לא מספיק. למה זה עדיין לא מספיק? כן, ממש דקה וחצי אנחנו, בעזרת השם. כן? עדיין רבותיי לא מספיק העניין הזה של מנשה ואפרים, כי מנשה רק שתק. מי זכו רבותיי, מי האחים הקדושים שזכו לתקן את, את המעשה של קין והבל? משה ואהרון. משה ואהרון, רבנו פחד, הוא פחד שאהרון הבכור יקנה בו. אי אפשר לדעת, אף אחד שלא יעמיד אותנו בניסיון. הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה רבנו ורעך ושמח בליבו. לכן אהרון הכהן קיבל על הלב הטהור שלו את אבני החושן. בזה רבותיי, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זקן אהרון, שחזל דורשים, מי יתנך כאח לי, יונק שדי עמי, על זה שאהרון לא רק שהוא שתק ולא קינה, אלא על זה שהוא שמח בליבו, על זה שהוא בעצם הרים את משה רבנו והיה משמש לו לפה, על זה בעצם הוא תיקן את מה שקין קינה ורצח את הבל גם כן. אלה רבותיי הדברים. בעזרת השם יתברך, אני רק אגיד רבותיי היקרים, שיש בעזרת השם יתברך, מי שמעוניין ורוצה, הרבה הרבה שיעורים ודיסקים במחיר מסובסדים בעזרת השם יתברך פה בחוץ, כי עכשיו אנחנו מתחילים את התורה מחדש, כל הפרשות של התורה יש בעזרת השם יתברך, אפשר לראות, שם יש בחור שקוראים לו רבי דוד, שאפשר לקחת דרכו, ויש שם עוד כמה וכמה דברים טובים. השם יתברך יעזרנו על דבר כבוד שומו, ויזכה את כולנו, בעזרת השם, שנזכה בשנה הזאת.